ועכשיו אנחנו עם נושא שכואב לכולנו, יוקר המחיה והמחסור בדיור. זה בעיה לאומית כבר, אבל יש מי שמזהים את הפתרון דווקא בפריפריה המתחדשת. איתנו היום עידו ברזילי וגלעד מור, בעלים של חברת ברזילי מור. בוקר טוב, מה נשמע? יאללה, ספרו לי קודם כל מה זה חברת ברזילי מור. אז אנחנו באמת ברזילי מור, אני עידו ברזילי, גלעד מור ונדב ברזילי שהוא אחי. הקמנו את החברה לפני 15 שנה, השתחררנו מהצבא, היינו בשייטת, לוחמים הופה, שייטת היום בכותרות, יש הרבה כבוד לשייטת היום. כן. התחלנו ככה בעסקאות קטנות, ולאט לאט צמחנו וגדלנו, פתחנו את החברה ואת הפרויקט הגדול הראשון שלנו ב-2013, בעיר עפולה, עם 300 יחידות דיור, עם שותפים מאוד רציניים, חברת לוינשטיין, ולאט לאט ככה גדלנו וצמחנו. הכרנו את גלעד, שהוא כמו אח, כבר מעל עשור. היה 12 שנה אצל חנן מור, חברה בורסאית גדולה, בעולמות הפיתוח העסקי, שיווק, מחירות. וביחד אנחנו עושים הכל במשותף. בנינו בעפולה, בדימונה, בקריית שמונה. היום ב4 פרויקטים חדשים בעיר דימונה. אחלה דימונה. זה אנחנו, אחלה דימונה. אחלה דימונה, באמת אחלה. אז בואו תספרו, למה דווקא להשקיע בפריפריה? אז אנחנו מבינים בעצם, כמו שאת אומרת, את יוקר המחיה פה, זה משהו שכואב לכולם. אנחנו מסתובבים הרבה בפריפריה, ולפני שאנחנו מתחילים לבנות באיזשהו מקום, אנחנו שואלים את האנשים, באמת, מה מביא אתכם לגור פה? אז מחזירים אליך את השאלה ואומרים לך, מה מביא אותך לגור במרכז? יפה. כל היום בפקקים, כל היום נלחם, כל היום משכנתה וסחירויות גבוהות, ובעצם יש איכות חיים מאוד מאוד גבוהה בפריפריה, אנחנו רואים את זה, אנשים שם נהנים, משאירים לעצמם הרבה כסף בכיס כל חודש, יכולים לטוס לחול וליהנות מאיכות חיים טובה. אז למה דווקא שכונת השחר בדימונה? אז באמת שהסתובבנו בפריפריות וראינו ובחנו, באמת זיהינו את אזור דימונה כעיר עם פוטנציאל מאוד גדול. דימונה היום, במיוחד בשכונת השחר, שכונה חדשה שהיא עומדת לבד והיא מכילה בתוכה את כל השירותים הקהילתיים, בתי ספר, גני ילדים, מרכזים מסחריים, שכונה עצמה מאוד מפותחת, ואנחנו רואים ביקושים מאוד גבוהים, פעם אחת לדירות חדשות בתוך השכונה. אנחנו רואים בעצם תנועה מאוד חזקה, ודימונה היא בעצם עוברת שינויים מאוד גדולים. פעם אחת יש הסכם גג מאוד דרמטי בין המדינה לבין העיר דימונה, שנכנס הרבה מאוד כסף, והעיר בעצם מאוד פורחת, מאוד מתפתחת, תשתיות כבישים ורכבות, זה כמו יהלום לא מלוטש שלאט לאט מתחיל להתגלות. ולכן אנחנו רואים תנועה של הרבה מאוד ביקושים, זה פעם אחת. פעם שנייה, יש הטבות מס, זוגות צעירים או אנשים שגרים, נהנים מהטבת מס מאוד דרמטית. יפה, כן, איפה זה? 18%. זה לא מצחיק. הטבות מס היום זה... 200,000 שקל לא משלמים מיסים. אין מיסים. 200,000 שקל בשנה. מדהים. כמו הטבה של 5,000-6,000 שקל בחודש. רק זה מפורט את המשכנתה. אז בעצם זוגות צעירים שחיים, או משפחות שחיים באזור הדרום, עוברים לדימונה ונהנים באמת מהטבת מס מאוד משמעותית. ודבר נוסף, אנחנו רואים בעצם גם שעדיין המחירים עדיין שפויים. בדיוק. המחירים מאוד אטרקטיביים. הרבה זוגות צעירים עדיין יכולים להרשות לעצמם לקנות דירה, או לחילופין משפרי דיור, לקנות נכסים גדולים, פנטהאוזים או דירות גן, במחירים מאוד אטרקטיביים. ולכן אנחנו באמת זיהינו את דימונה, היא היום מונה בסדר גודל של 40,000 תושבים, היא צפויה בטווחים של 10 שנים להגיע לכיוון... זה הכל? כן, זה הכל. זה קטעים. זה הכל. וואו. והיא צפויה להכפיל את עצמה בטווחים של 10 שנים לכיוון ה-80 או 100,000. ולכן אנחנו חושבים שמי שיהיה בעלים של נכס ויקנה היום, יש לו פוטנציאל מאוד גדול להשבחה. ובואו נשאר להתעלם, כן? אבל בכל זאת המצב הביטחוני, זה משפיע על ביקוש לדירות חדשות בדימונה? לא יודעת, לעומת מקומות אחרים? בכלל, המצב בארץ בתחום הנדל"ן הוא מצב יחסית מאתגר. אנחנו חווים היום בעצם תנועת דלילה. ומפה, אגב, אנחנו חושבים שזה יתרון. יש היום, הכוח עבר לקונים. אם בעבר הכוח היה אצל המוכרים, היום הכוח עבר לקונים מצד אחד. מצד שני, אנחנו מבינים שתחום הנדל"ן הוא כל הזמן בעלייה. מקום המדינה ועד עכשיו בעצם, כל הזמן הנדל"ן בעלייה, אבל על גבי הגרף יש סייקלים, שבסייקל הזה נכון להיכנס ולקנות נדל"ן, בטח להשקעה ובטח גם למגורים. ולכן אנחנו חושבים שכרגע הטיימינג הוא טיימינג מאוד נכון להיכנס לשוק הנדל"ן, לקנות, כי בטווחים של 2-3, כנראה רוב הסיכויים
שיהיה פוטנציאל עלייה נוסף. אני חושבת שהבשורה הגדולה היא שבאמת זוגות צעירים היום שרוצים לקנות באזור מרכז, זה כאילו, מי יכול? לגמרי, אף אחד לא. איפה? בואו, דברו איתי 5 מיליון, 5 מיליון, 6 מיליון, זה בכלל לא ריאלי. זאת אומרת שגם מהבחינה הזאת, זה משהו שמחשבה באמת לדור הצעיר, לחשוב, תרדו כגוש, תרדו כשבט, תרדו עם חברים, תתחילו להקים קהילות, תרימו את הפריפריה. זה נכון, וגם, כי קשה קצת להזיז אנשים מהאזור הטבעי שלהם מאיפה שהם רצו. אנחנו בתפיסת העולם שלנו, של החברה, וראינו את זה גם בפרויקטים אחרים שלנו. לדוגמה שבנינו בנתיבות. כן. מכרנו דירות באזור ה-700,000 שקל, אותם דירות בדיוק, אנשים היום שווים 1,400,000. השקיעו הון עצמי מאוד נמוך, קנו דירה בתנאים מאוד טובים בפריסט, זה השלב שאנחנו נמצאים בדימונה, והשביחו מאוד. מה שאנחנו רוצים להגיד, זה אנשים יכולים לקנות דירות בפריפריה, ועדיין ליהנות מהשבחה, אבל עדיין להשכיר איפה שהם רוצים, כי קשה להעתיק. נכון. אבל כן נכון להיכנס לרכבת הנדל"ן. איך משיגים אתכם, איך מגיעים אליכם, מי שרוצה? פשוט מאוד. כותבים ברזילי עם אור בגוגל, אנחנו זמינים, אנחנו יושבים בהרצליה, אפשר להגיע אלינו. כמובן, אפשר להגיע גם לשטח, יש לנו נציגים גם באתר, בדימונה. ברור. מי שרוצה לעשות סיור, בשמחה. מי שרוצה לחפש גם השקעה וגם מגורים, זה בדיוק בשבילו. הטיימינג ממש מושלם, זה טיימינג מאוד טוב להיכנס. בהחלט. תודה רבה. תודה רבה, תודה. תודה רבה.